תלמוד עשר ספירות, הדף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם, עמודים א', ת', ת', י', ג', א', ת', ת', י', ד', ואנחנו נמצאים באות ר' ט' למעלה, למטה הגענו כבר לאות ר' י' ז', ולא עוד אלא שבהיות המוחין הנזכר תוך הנקבה נתבספה בחינת הערה שלישית, מה שאין כן בהיותם תוך זעיר אנפין, והוא כי הנה בהיותם תוך זעיר אנפין היה יסוד דאמא נשלם בחזה דזעיר אנפין, והיסוד דאבא שהוא יותר ארוך כנודע היה נשלם בסיום היסוד דזעיר אנפין ממש, ולא היה יוצא מחוץ ליסוד כלל. למדנו שמהזירן פן יוצאים בית הערות. וגם בדורמיתא יוצאות מרחל נוקבה דזירן פן בית הערות. אבל פה הוא אומר שיש הערה שלישית. שיוצאת מהנוקבה. והוא כינם ביותם תוך זירנפין, היסוד אמא נשלם מחזה את זירנפין, והיסוד האבא, שהוא היותר ארוך, כנודע, הוא נשלם בסיום היסוד זירנפין, ממש, ולא היה יוצא מחוץ ליסוד כלל. אבל אתה, ביותם המוכן, תוך הנקבה, שהיסוד שלה נוקבה היא קצר, שהוא קצר בחוכמה. מוכרח הוא שהיסוד האבא התפשט וייצא מחוץ ליסוד נוקבה ולחוץ. ותתגלה הערתו של היסוד האבא כאשר הוא בא בנוקבה, תתגלה הערתו בגילוי גמור לגמרי. ונודע כי מה שהיא מתלבשת ביסוד הזירנפין הוא בחינת האתרה של היסוד האבא, שהיא בחינת המלכות האבא. ואין ספק כי הערה זו הנגלית ממלכות דאבא, שקורא לה גם יסוד דאבא, או עטרת היסוד דאבא, היא הערה גדולה עד מאוד. והנה, שורש נשמת מרדכי הייתה הערה, הערת מלך היסוד, שהיא הערה אמונית, שתמיד נשארת, ואפשר לעורר אותה בזמן הגלות. כמו שראינו באברהם נגד נמרוד, משה בגאולה, שאול הנכבה אל הכלים. ולכן על ידו הייתה תשועת ישראל בזמנו. וזה נרמז בשם מרדכי ממש. שאמרו רבותינו ז"ל שהוא לשון מירא דחי, אור זך, מור דחי. והוא תרגום מור דרור. גם נקרא מור עובר. רשיות בית. והעניין הוא כי הערה הגדולה הזאת היא מור דרור, זך ונקי בתכלית, העוברת מפי יסוד דנוקבה ולחוץ. זה אותו עטרת יסוד דאבא שיוצאת מהיסוד דנוקבה ולחוץ. וזה עשות פסוק, וידי נטפו מור עובר. וזה תבין מעלת מרדכי, שעלה לבחינת מלכות ומשנה למלך. וזה עשות הפסוק, ומרדכי יצא מלפני המלך, בלבוש מלכות, תכלת בחור ועטרת זהב גדולה. איך אפשר לעשות זה? להשיג את ההערה הזאת? שזה כמו אור של מטרת הבריאה, אבל שלא יכול להתקבל ממש. אבל צריך להיות שיהיה את הרצון האמוני הזה של מרדכי, שאותו צריך להגדיל, על ידי סתירת המלכות שהיא אסתר.
איזה אבל אסתר, שנמצאת אצל המלך, ומבטרת על הקשר עם ההמן שבתוכה, ומוכנה למסור את נפשה ולוותר על עצמה, כדי להתחבר לאותה הערה של מרדכי. והמשכיל יבין כל פרטי הפסוק הזה, עניין יציאה זו מלפני המלך. היא רחל, מלכות, ועטרת זהב גדולה, אור חוכמה שיסוד אבא הוא ארוך, מצד התרה זה יסוד אמא, שזה הצד האמוני. שעטרת יסוד אמא, היוצאת מיסוד הנוקבה, ובולטת. ולכן נקראת גדולה, כי החסד וחוכמה נקרא גדולה. יסוד הגדול, הגיבור והנורא. גם המעמיק ישכיל היותו משבט בן ימין. ודי בזה. משהו ד'. וזה סוד קריאת המגילה וגם התפשטותה בעת קריאתה. לטעם פרסום הנס, דהיינו יציאת יסוד האבא, בגלוי מיסוד האמא, אז היה פה גילוי. זה נקרא גילוי הנס. הוא עניין הערת, עטרת מלכות דאבא, המתגלת ויוצאת לחוץ מיסוד הנוקבה. ולכן נקראת מגילה, לשון גילוי. וצריך לגלותה או לפרסמה, לפרסם את הנס, את האמונה, את אברהם, את מרדכי, ובעיקר לא לפחד כלל, אף שהעולם מתנגד לאמונה. גם המגילה בלא יוד, עולה בגימטריה עין חטא, כמניין ג' לוויות, ג' פעמים כף וו, שהם עניין ג' מוכין דחבד דנאי דאבא, המתגלים שם, במלכות ההוא, אם אפשר, אם עושים את התיקון, אז גם מגלים בגילוי גדול ממעלה למטה את האור הזה. רשתת וו. וזהו עניין, היות המגילה נקראת איגרת, ונקראת ספר, ויש לה דינים כתורה שבכתב, כי ספר תורה הוא יסוד אבא. הנקרא תורה שבכתב. צורת ספר כאין וו ארוכה. דה מגילה יהיה הערה היוצאת מחוץ ליסוד כנזכר. הפירוש שלה. וגם הוא ארוכה בצורת וו. ובצורת מגילה ארוכה. ודי בהערות אלו אל המשכילים. רשתת זי. ואומנם להיות ימי פורים אלו נעשים בכל שנה או שנה. ולא הספיק לעשות בזמן ההוא לבדו. בעצם שואל, למה לא מספיק בזמן ההוא? הייתה הערה כל כך גדולה. היה גילוי בבחינת גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך. למה לא היה די בפורים ההוא? ולא בא הגאולה. נרתמו. כי השם יתברך ברחמיו רצה שאותה הערה מתחדשת. והיות המוכין. דעה בבים מתוך הנקבה, במצב של השלמת כלים. בזמן דורמיתת זירנפין, שזה זמן הגלות. לא תתבטל הערת יסוד המגולת מיסוד האמא. והיא היסוד הרוחני המתגלה מהיסוד הבריאתי, שהוא היסוד האמא לשלמת כלים. לא תתבטל לעולם. בעצם, יש איזשהו יסוד שמאפשר לנו להתגבר על חשרות הגוף. שבגלות בונים מצד אחד את הרצון העצום והגדול, שאור הפסק בא ומגלה את הרצון הגדול, וצריך בזה אמונה גדולה, שירת מרדכי. כל שנה ושנה חוזרת אותה הערה. שהתיקון של אותה הערה נעשה לאט לאט. לכן בכל שנה צריך לעשות שוב את אותה תנועה. אבל ההערה הזאת מאפשרת לנו לראות שלא משנה איזה כאוס יהיה, יש איזושהי נקודה שאפשר לעורר, שנקראת מבחינת מרדכי, עטרת היסוד האבא, נקודה אמונית עצומה וגדולה, שאותה אפשר להעיר ולהוציא אותנו מהגלות. משהו זה. כי הנה אחר דרומיתה, חוזרים פנים בפנים, עמידת פנים בפנים.
והמוכלים בזעיר אנפין. ואין מבחינת ההערה הזו יוצאת אז כלל כלל. והערת מרדכי מתבטלת לגמרי, ונעלמת בפנים. רצה השם יתברך. שלמרות שלכאורה יש גאולה, או חלק מהגאולה, שבכל שנה בימי הפורים כיוצא בהם, אף אם יוזון, פנים בפנים, תתגלה, ההערה נזכרת בימים ההם ולא תתבטל. וזה נותן כוח. נראה את האור פנימי. רשיות זין. חר הדרומית החוזרים פנים בפנים ומוכלים בזעיר אנפין. ואין מבחינת ההערה הזו יוצאת אז כלל, והערת מרדכי מתבטלת לגמרי וכו'. מסביר לנו בעל הסולם זה צוקל, וצריכים להבין היטב עניין הערת מרדכי זו, שעליה אומר הרב שהיא הערה גדולה עד מאוד. ועם כל זה, היא מהירה בה רק בהיותה בבחינת אחוריים. מה זה אחוריים? השלמת כלים. שאין בה אז רק בחינת נרן בלבד. דהיינו, מוכין דבק, שהם נקראים אור הפסג, ונקראים מוכין דבק, שהם מוכין הבאים להשלים את הבק, דהיינו, את הכלים. ובהיותה פנים בפנים, שיש לה אז מוכין דחיה, אין הערת מרדכי מהירה בה עוד. אלא, מי שמתבטלת, שהוא תמוע. כי לפי זה המוכין זה אחוריים גדולים יותר הרבה ממוכין זה פנים בפנים. לכאורה באחוריים זה כן מאיר, וכשיש לי פנים בפנים זה לא מאיר. שואל למה? מה, אחוריים זה יותר גדול מפנים? איך זה מאיר לי באחוריים ובפנים זה לא מאיר לי? לכאורה זה אור אמונה עצום. למה באחוריים הוא מאיר לי? ולא בפנים, לא בגילוי. ותחילה צריכים להבין היטב עניין הערת מרדכי הזאת. והנה הרב בער אותה שהיא מבחינת יסוד דאבא הארוך. שאחר שני דאבא מתלבשים בנוקבה, שיסודה היא מבחינת נוקבה קצר. נמצא יסוד דאבא מתפשט ויוצא לחוץ מיסוד שלה. מתי זה קורה? בזמן השלמת כלים. שאז היא מקבלת מיני דימה. קבלה מיסוד דימה, שהוא קו אמצעי שלה. והיסוד האבא, המונח בתוך היסוד דימה, הוא מתגלה לחוץ בבחינת חסדים וחוסים. בבחינת אור האמונה. כי הרי, כשאנחנו אומרים שמקבלים מיני דאבא, מיני דימה, סליחה, אז היא מקבלת בתוך הנהי דאמא גם את הנהי דאבא. הוא מתגלה אותו יסוד דאבא בגילוי גמור, שעל כן נקרא מרדכי, שפרושו מרדור, מתרגם מינה. אנחנו מתרגמים את זה, מירה דחל. לכן הוא סוד מור עובר על כפות המנעול. פירוש הדברים. כי נודע, שמלכות זה צמצום א', נגנזה ברדה. וכל בחינת המלכויות שבאצילות הנעשין לנוקבין, הם ממלכות לצמצום בית, שהיא מבחינת היטתה בעיניי. הוא מוציא אחת לחוץ. וממלכות זו, של צמצום בית, יצאו מבחינת הקטנות לכל הפרצופים שבאצילות. כמו שנדבר בחלקים הקודמים, שהיה לא עובד דאבא, לאחר מכן עודם דאמא, הלובן דאבא הוריד את לב האבן, הוריד את המלכויות של צמצום א', והעודם דאמא נתנה את בחינת המלכות של צמצום ב', שהיא מלכות שמעורבת בבינה. וכל בחינת הגדלות, עברנו לעמוד א' ת' ת' י' ג',
וכל בחינת הגדלות שבאצילות נעשה על ידי הערת הזיווג דה אבסג, המורידה היית אתה מעיניים לפה. ומאפשרת לאחב דעלייה, שאחב יעלו למדרגה ותהיה גדלות. כמובן, זה גדלות של צמצום בית. הערת הפסג מורידה היית אתה מעיניים לפה, כי הערת הפסג דאק הקודם לצמצום בית, יכולה לבטל אותה, ולהורידה למקומה שבצמצום א'. אפשר לומר, כי הערת הדאק, בגלל שהוא קודם לצמצום בית, אז יכולה לבטל אותה, את אותה מלכות שיש בעיניים, ולהורידה למקומה שבצמצום א' הנקרא פה. מה קורה בכלים? על ידי זה מוחזרים החפ אל המדרגה, שהם כלים רצונות דקבלה, לא כלים רצונות דקבלה, ויוצאים לעיד הכלים וגר דאורות. והנה גדלות זו יכולו כל הפרצופים לקבל מבחינת הזיווג הנעשה בגר דרך אנפין. בית עלייתם של הגר דרך אנפין לרדה, על ידי שמקבלים שם מבחינת המלכות לצמצום א', דיינו יתרדי גבורה, שזה צמצום א', אפשרי בתת ראשונות, לצמצם, לבטל את בחינת צמצום ב', לבוא לקבל על בחינת צמצום א', בתת ראשונות, אבל לא במלכות. למה? אצלה זה גמר תיקון. שאצלה צריכים לעשות על הזיווג, על העצם שלה, שאצלה זה עצם, אצל אחרים זה התקללות, אז צריך לתקן כבר את המלכות שגנוזה ברדלה, וזה אפשר. רק כשיבולה המוות לנצח. לכן אומר על ידי שמקבלים שם מבחינת המלכות לצמצום א' מבחינת המן דדיקנה דרך אמפין, שם מבחינת מלכות לצמצום א' הנקרא פה, ואז יורדת היתתה מעיניים לפה. גם מבחינת מדרגת התחתון, שעלה ונכלל שם בזיווגו. עד כאן, זה בתת ראשונות. בכל התת ראשונות בעולם הצילות אפשר לעשות את התהליך הזה. אומנם פרצוף המלכות והצילות, שהוא שונה מכל התת ראשונות, שיענוק ודזירמפין הנקראת רחל, אינה יכולה לעלות שם, הוא להיכלל בזיווג ההוא בהמן דמזלין. מן דמזלין הכוונה היא ביקוש על צמצום א', ולקבל שם בחינת הורדת היתתה מעיניים שלה לפה, כדי לקבל משם נהיד הכלים בגר דאורות. למה? מה אומר? בתת ראשונות אפשר במלכות לא. למה? משום כי אותה בחינת מלכות זה צמצום א', הכלולה בשערות דקנה דאריך, אינה בחינת מלכות ממש. כי היא, המלכות של גדלות כלי הקבלה, מלכות דמה, נגנזה ברדלה. אלא, שהיא רק בחינת יסוד דמלכות. דיינו, בנימין הכלול ביוסף. כי המזל ונקה, שאנחנו קוראים לו מלכות, הוא לא ממש מלכות. הוא בתור מסגרת של צמצום בית. הוא נבחן למלכות דקנה. סליחה, הוא אינו נבחן למלכות דקנה, אלא רק ליסוד דקנה. וגם אם נפגוש אותו בשם מלכות, אין להתבלבל, אלא הכוונה היא ליסוד דקנה. אמר את זה כבר מספר פעמים בחלק י' ג', שזה בחינת בנימין הנכלל ביוסף. כיוון שאין שם בהמזלין בחינת עצם המלכות, מלכות ממש, אין המלכות להצילות, דיינו ענוק ודזירן בין יכולה להיכלל שם. כשדיברנו על זה בתשובה זין, ודיברנו בארוכה על זה, שמלכות לא יכולה להתקלל, או לא יכולה, סליחה, לעשות זיווג על יתרדי גבורה, אמרנו שהיא צריכה להתקלל ביתרדי גבורה דזיר אנפין. למה? כי תלינו את זה בתכלית, שעדיין היא לא יכולה לעשות זיווג על צמצום א', כי התכלית עדיין לא הגיעה, כי לא בילה המוות לנצח. פה אומר לנו סיבה נוספת, על דרך סיבה ותוצאה, לא על דרך התכלית, והוא אומר לנו שכל מה שמשתמשים במסדין, שעליהם עושים זיווג שנקרא יתרדי גבורה, הוא רק יסוד, הוא לא מלכות. נגיד שהייתה כן רוצה לעשות זיווג,
אז לא רק בגלל שהיא פוחדת, זה לא מתאים לה, זה לא שלה. ממילא זה רק סוג של מלכות לצמצום א', שהוא התקללות, שהוא בעצמו התקללות. זה הוא אומר, וכיוון שאין שם באמזדין מבחינת מלכות ממש, אין המלכות להצילות. עדיין לנו כבר דזירת מן יכולה להיכלל שם. כי אין לה שם כלום מבחינת עצמותה. איפה נמצאת המלכות הזאת? שהיא צריכה גנוזה ברדלה. שהיא מלכות. כי מבחינת יסוד המלכות היא מבחינת זכר, דהיינו זירן בי. ואינה יכולה להיכלל מבחינת המנהם, אלא רק לעתיד לבוא, אחר שתתגלה המלכות לצמצום א' הגנוזה ברדלה, אז תוכל גם המלכות לעלות ולהיכלל בגר דריך. בית עלייתם לרדלה. ולקבל קומת הזיווג מבחינת המן לצמצום א', שאז מקבלת הנהיד הכלים והגר דורות שלה, ונגמר תיקונה משלם. דיינו לקבל גר דחוכמה מצמצום א'. אבל אם לא מקבלת את האורות, היא לא יכולה לקבל את האורות הגדולים האלה. מה היא תעשה? נאמר שהיה לה השלמת כלים, ועכשיו יש לה כלים עצומים וגדולים. מה צריכים לעשות? ללכת לקנות אמונה ולקבל את האורות בכלים האלו. הוא אומר, אבל היא לא יכולה. היא צריכה איזושהי צורה אחרת לשמור על עצמה. כי אם לא תקבל את האורות, אז היא תישאר בחיסרון. ובקלות, כשיש חיסרון, אז הסטרה יכולה להיכנס בתווך ולהציע את עצמה במקום. ונתבהר שאין מציאות השלמת כלים דניי וגר דאורות לנוק ותזירן פן קודם גמר תיקון. אז יש רק מבחינת התקללות אבל לא מהעצם. כלומר, קודם שתתגלה מבחינת המלכות לצמצום א' דרדלה, משום שהמן המשמשים שם בזמן הזה הם מבחינת יסוד המלכות, שהם מן דחורין, שאין לנו כבר חלק בהם כנן. וזה סוד שאין בניין. הנו כבר נשלמת בדרך המדרגה, כמו שאר הפרצופים. למה? כי היא צריכה עצם. אין לה. אין לה בסוד. עברנו לעמוד א' ת' ת' י' ד'. אין לה בסוד. ואיבן השם אלוקים את הצלע, שפירושו, שאבא ואמא בונים ומתקנים אותה בהיכל שלהם למעלה. שזה נעשה על ידי עליית נהי דאריך לחגת. וחגת דאריך לחבד. שאז נמצאים זון של מישהו בקבוע, במצב הקביעות, לנהי דאריך, אז אם אני אעלו לחגת, אז גם הם עלו לחגת. אז הם מלבישים אותה לחגת דאריך. ואבא ואמא, שהלבישו בקביעות לחגת, הם גם עלו. מלבישים אותה לאן שהחגת עלו. לאן? לחבד. אז אבא ואמא מלבישים לחבד דאריך, וגר דאריך עצמו. נמצאים אז, שולים לעתיק, לראש דעתיק, לרדלה. ומקבלים שם קומת הזיווג על מן דמזלין. איפה? ברדלה. למה משם צריך לקבל? כי עתיק יכול לעשות זיווג על צמצום א', כי הוא שורש, אין לו בעיה עם זה. הוא מעל צמצום א', מעל המסך של צמצום ב', שנמצא בקרום עדי אווירה. אז מקבלים שם קומת הזיווג על מן דמזלין, המורידה את התא לפה. ובסוד, מה זה עוזר לכל הפרצופים שעלו לראש דאריך? ובסוד כפיפת ראש דאריך, ממקום עלייה. איפה זה מקום עלייה? מרדלה, שלשם הוא עלה. ראש דעתיק. למקום הקבוע שלו, ששם עומדים אבא ואימא,
למקום הקבוע שלו, הכוונה היא למקום חגת דעתיק, שזה ראש דעריך, שלשם עלו אבא ואמא. נמצאים גם אבא ואמא, נכללים בזיווג הזה, ומקבלים גם הם קומה זו, אבל בכפיפת ראש. ועל דרך זה בסוף כפיפת ראש, דאבא ואמא ממקום עלייה, דהיינו מראש דעריך, שלשם הם עלו, למקום הקבוע שלהם שהוא חגת דעריך, ששם עומדים אתה זון. אפשר שגם זון מקבלים מההערה הזאת. כשאיפה הם נמצאים במצב הזה? בראש דאבא ואמא. אז גם זון מקבלים את הקומה הזאת למסלין. אז לכאורה, אם אנו כבר נמצאת שם, שגם היא תקבל השלמת כלים על כלים של צמצום א' שלה. כי מה קורה שם? אומר, אז יורדת את התאם העיניים, גם בנוקבה, לבחינת פה שלה, ומחזר את החב שלה למדרגתה, שהם נהידי כלים, והרי אמר שלא מקבל את השלמת כלים. אלא, פה מדובר על המלכות, מבחינת התכללות ולא עצם. ונמצאה נשלמת מבחינת בניין פרצופה שלה, פרצוף שלה. הוא ראויה לקבל אתה גרדי אורות. נו, נהדע. תקבל גרדי אורות, שיהיה שלמות. נגמור את התיקון, נלך הביתה. אבל לא קורה כך. מה קורה? והעלייה הזו לבניין פרצופה נבחר להתקללות הוד בנצח, דרך. מה זה נצח? הוא בחינת זעיר אנפין. ולמדנו שנצח הוא נושא להארת חוכמה. כך למדנו בחלק י' ד'. שמצד הכלים, אם נחלקים את חגת נהי, חסד גבורת תפארת נצחון, אז חסד גבורת תפארת כנגד כתר חוכמה בינה. ונצח, מצד הכלים כנגד זעיר אנפין, כנגד תפארת. יוצא, אם כך, שזעיר אנפין הוא בחינת נצח מצד הכלים, הוא עולה לבינה לבקש חוכמה. על כן מצאנו שהוא, הזעיר אנפין, או הנצח, הוא השורש להארת חוכמה. שהרי על ידי זה יוצא הזעיר אנפין מתכונת הבינה. במה הוא נקרא הזעיר אנפין? בינה רוצה רק חסדים. הזעיר אנפין רוצה גם הארת חוכמה. לכן מיוחסת לו להארת חוכמה. אז זה הזעיר אנפין, זה נצח. מה זה הוד? הוד משמש כמלכות הדוחה חוכמה, כמו מלכות. יוצא. שכשאנחנו אומרים שנצח מתקלל בהוד, נצח שרוצה חוכמה, מתקלל בהוד בתכונה של הוד. מה התכונה של הוד? תחיית חוכמה. אז כשאנחנו אומרים שנצח מתקלל בהוד, אנחנו מדברים שאין חוכמה במדרגה. למה? כי תכונת הנצח, שהיא השורש להארת חוכמה, לא בא לידי ביטוי, כי הוא נכלל בהוד שדוחה חוכמה. וכשאנחנו אומרים שהוד מתקלל בנצח, אז אנחנו אומרים שהתכונה של נצח היא זו שבא לידי ביטוי. ואז יש הארת חוכמה במדרגה. אז החוכמה באה לידי ביטוי. אז מה אומר לנו כאן? עלייה זו לבניין פרצופה נבחר להתקללות הוד בנצח דרך. אז כשהוד מתקלל בנצח, תהיה הארת חוכמה? לא תהיה. תהיה. כי הנצח בא לידי ביטוי עכשיו. כלומר, כי עליית זון נעשה על ידי עליית נהי דעריך לחגת שלו, כנות. ונודע, אשר נצח זה זעיר אנפין, הוא בחינת זעיר אנפין. והוד זה זעיר אנפין, הוא בחינת נוקבה. ונבחן אתה בעת עלייה, אשר ההוד דעריך, אם הנוקבה כלולה בו, נכללין בנצח דעריך ששם זעיר אנפין. דיינו שנעשית הנוקבה, בחינת שמאל, דה נצח. שבזה נעשה גם הנוקבה, בבחינת דחורה, כמו הזעיר אנפין. אבל בבחינת התקללות, שהתקללה בנצח, שהוא זכר. ואז יכולה גם הנוקבה, דה זעיר אנפין, לקבל מקומת הזיווג דה מזלין, על ידי עלייתה לחגת דעריך, כמו הזעיר אנפין. למה אני צריך זה? שעוד יתקלל בנצח. כי אם עוד הייתה באה מצד התכונה שלה, מה היית עושה? דוחה את החוכמה. והוא אומר לי שהיא עלתה, אבל איך היא עלתה? כשעוד מתקלל בנצח. אם עוד מתקלל בנצח, אז היא מקבלת את תכונת הנצח.
כחר שנכלה בבחינת תחורה, נהיה תחורה שלנו פה בנצח, יכולה לקבל ממן תחורין שבדיקנה. דיינו מאור הפסג. והתקללות זו דנוקווה בנצח, דאריך, גרם גם כן להתקללות הנוקווה הגדולה דזירנפין, בנוקווה הקטנה שיר רחל. למה לא הפוך? כי נוקווה הגדולה שבגופו דזירנפין, היא מבחינת מלכות, הכלולה בזכר, שהיא זירנפין, ורק נוקווה הקטנה, דיינו רחל, מלכות שמחזה ולמטה, היא מלכות ממש הנמשכת מאוד האריך. אבל נוקווה הגדולה, מחזהו למעלה, שמבחינת לאה, שבגופו דזירנפין, נמשכת מנצח, דאריך כמו זירנפין. כי אם הלכות מבחינת זירנפין עצמו, הוא לפיכך. אתה שאלת, הנוקווה הקטנה, ונכללה בנצח דאריך, הרי שגם ירשה בזה, מבחינת נוקווה הגדולה. זאת אומרת שרחל ירשה את הכלים שלאה לקחה עבורה מבחינת מחזה יובל למעלה. כי אתה, גם רחל נעשתה לבחינת מלכות. די נצח. כמו הנוקווה הגדולה. ואם זה תבין מה שכותב הרב לעיל, בדף א' תפשין סמר ג' או תקוף מ' וקוף מ' ב', שאותם, הבינה וגבורה, ומוכין דאבא ואמא, מתחלפות המוכין כאשר אמא לקחת את הבינות וגבורות ונותנת לנו כבר תזירנפין. אתם יודעים מה, אולי נשאיר את זה פה. נשאיר את זה פה, כדי שלהסביר גם את העניין של התחלפות המוכין ומה קורה שם. נשאיר את זה לשורה הבאה בעזרת השם. בואו ניתן פה שאלות. אבל רק סיכום קצר, מה למדנו? למדנו שהערת מרדכי זה יסוד האבא. עטרת יסוד האבא יוצאת מיסוד אמא. ואנחנו רוצים להבין את ההערה הזאת. כדי להבין את ההערה הזאת, אנחנו צריכים להבין מהו המצב שבו הנוקווה מקבל את השלמת כלים. והסביר לנו, כדי להבין את השלמת כלים דנוקווה, שאי אפשר באמת להשתמש בנוקווה האמיתית. כי כל היסוד דמזלין שיש לנו, כל הבחינת מזלין, או המסר דמזלין שיש לנו, שאנחנו אומרים שרוצים שום א', הוא רק מבחינת יסוד של מזל ונקה, ולא מלכות. אי לכך. עצם המלכות לא יכולה לקבל באמת את האור הזה. הסביר לנו על ידי עליות הפרצופים, איך מקבלים את האור הגדול הזה, איך אנפינו ללאתי, כפיפת ראש למקום ראש דרך רב, כפיפת ראש למקום אבא ואמא של זון עולים לשם. כשזון עולים למקום אבא ואמא, ומקבלים שם את הערת הסיווג הגדול, אז גם נוקווה מקבלת. למה? כי המציאות הזאת היא מציאות שהוד שמתקלל בנצח. דיינו נוקווה מתקללת בזכר, שהוא מבחינת המשכה של הערת חוכמה. הוא גורם להערת חוכמה. היות והוא גורם את זה בעליון, גם הוא צריך לקבל את ההערה הזאת. עכשיו אנחנו צריכים, עד לפה פחות או יותר הגענו. אומר שנוקווה הקטנה הזאת, רחל שאלתה, מתקלל יורשת את הנוקווה הגדולה, עכשיו צריכים לראות מה יקרה עם ההערה הזאת. איזה סוג הערה היא תקבל שמה, ואיך זה קשור בכלל להערת מרדכי. לשם הגענו פחות או יותר. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מדוע לא ניתן לעשות זיווג פנים בפנים על המלכות בעצם במקומה? שאלה שנייה. מה הכוונה שיסוד האבא מתפשט ויוצא לחוץ מיסוד של הנקבה? שאלה שלישית. מדוע המלכות בניגוד לכל הפרצופים אינה יכולה לצאת בגדלות מכוח צמצום בית? דהיינו עצם בהתקללות. שאלה רביעית, מתי תקבל לנו כבר שלמת כלים מצד העצם שלה? שהרי אם זה לא יקרה, אנו פועלים נגד מטרת הבריאה. שאלה חמישית, על מה ומדוע נאמר ויבן השם אלוקים את הצלע? שאלה שישית, מדוע רק בהתקללות הנוקווה, דהיינו הוד בנצח, יכולה לקבל אור הפסג, וכן לרשת את נוקווה הגדולה? עד כאן היום, תודה רבה.